אתה רוצה להגיע לעולם הבא ולראות שאתה חסר מאחרים? שחבר שלך יהיה שולחנו מלא ושולחנך חיקם, חסר? מה אתה חפש? או שאתה באמת רוצה להגיע בלשלמות גם בעולם הזה וגם בעולם הבא. ועוד פעם אני אומר אותה, החיים שלנו עוברים ביעף. רגע כממרה, רגע כממרה, ממש. אתה ביד עיניך בו ועינינו, פתאום האדם, בום, נגמר, זהו. חזר הביתה. ושב אל בית אביה כי נעוריה, צריך לחזור למעלה. רבותיי, וזה עובר מהר. ועזבו מהר לאט, אפילו אם זה היה לאט, עצם העובדה שזה נגמר, זה נקרא מהר. יום אחד צריך לעמוד מול המציאות הזאת. מול אבא שבשמיים, איך אלה אל אבי, איך אני הולך לענות. ודאי שכל אחד שהוא בא ביתה עם התעודה מבית הספר, כל ילד, הוא חפץ לראות תעודה שההורים שלו השתעממו, טוב מאוד, טוב מאוד, טוב מאוד, טוב מאוד, טוב מאוד. אתה רוצה לעלות למעלה, צריך לבוא עם תעודה, מה התעודה שאני אביא מהעולם הזה? איך היא תיראה? תפילה, איך הייתה התפילה? אני אקבל וי? או ששמה יעשו לי מינוסים. איך הייתה התפילה? איך הייתה הכוונה שלי בתוך התפילה, המילה במילה, הדקדוק באותיות, הרווח בין הדבקים, האם בלעתי מילים תיבות ואותיות, האם ביטאתי אותם נכון, זה אכפת לי בכלל? יש כאלה לא יודעים לבטא, אז הוא נשאר עם זה ככה. למה אתה לא הולך ללמוד? אם גדולי העולם עזבו הכל והלכו ללמוד את הדקדוק, למה אתה לא תלמד לפחות את הפשיטה דפשיטה, הדברים הפשוטים, מה זה שוונה, מה זה שוונה? תלמד לבטא את המילים נכון, לעשות רווח בין הדבקים, לא לבלוע תיבות ואותיות, המוציא לחם מן הארץ. ברוך אתה השם, אלוקינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו, המוציא לחם מן הארץ, למה תבלע ומם אחת? זה לא סתם. כל אות מחזיקה עולמות למעלה. זה כמו, אמרתי לכם, זה כמו בן אדם בא אומר, בוא נמיל, יש פה בטלפון הזה מאחורה מלא חוטים. אה, חוט אחד פחות, תוציא אותו. חוט אחד פחות? תלחץ על הכפתור, נראה. כפתורים הבאים מארץ כפתור. אתה לוחץ? חוט אחד? לא צריך יותר מזה עכשיו. חוט אחד ניתק את הכל. מה אתה מנתק? אות? יש לך מושג מה זה אות? רבותיי, אות חסרה בספר התורה, אני שואל. מה דינו? פסול. אפילו התגים של למעלה, שעל האותיות, זה יניקה של שורשים, שכתוב שהתגים הם למעלה מן האותיות, עוד יותר גדולים מהם אפילו. והטעמים, עוד יותר, מה שלא ניתן להיכתב בספר תורה זה הכי גבוה. זאת אומרת, הניקוד והטעמים, והניקוד והטעמים הם יותר למעלה אפילו מהכתוב. אז האדם צריך לשאוף לשלמות, אני רוצה תפילה שלמה.